שלום וברכה לכולם. נדבר איתכם היום בעניין אהבת ישראל. פרשת קדושים, ואהבת לרעך כמוך אני השם. נשאלת השאלה, מה הקשר בין אני השם ל"ואהבת לרעך כמוך"? לכאורה הדברים לא קשורים, אלא מה? אהבה גוררת אהבה. כאשר אני אוהב את החבר שלי באמת, גם הוא יאהב אותי. אהבה גימטריה 13. כמה עם הפנים לפנים כן לב האדם לאדם. כמו שאני אוהב יאהבו אותי. אהבה ועוד אהבה, 13 ועוד 13, 26, שם הוויה ברוך הוא. לכן כתוב ואהבת לרעך כמוך אני השם. יש השראת שכינה כשאוהבים אחד את השני. כמה זה דבר גדול. יהי רצון שנזכה לאהוב באמת כל אחד ואחד מעם ישראל. מתוך כך ישרה הקדוש ברוך הוא שכינתו עלינו. אמן ואמן.